משה, מה קורה? אתה איתי. תגיד לי, יש לזה גם קול? אז לך תזדיין. זהו, התחממת? התחממת? אפשר? הפקיעו? כן. מה היא עשתה איתו? צפתה איתו כל הלילה. אתה יודע מה זה מזכיר לי? כמו בערוץ הראשון שפעם, היה משדר כל המשחק, את השערים לא היה מצליח לתפוס. היית מחכה כל... אבל לא היה שידורים ישירים. בת בשמאל, יא תימני מעפן, תיבט! אין דבר כזה, בת, נכנס, נכנס, לא נכנס, לא נכנס. אני משחק בקבוצה, אבל אני לא מצליח בשמאל. הלאה, הלאה, כשלכם. או שלא. הפסדתי את הגול. זהו, נגמר? מישהו לקח זמן? אני לא יצא לו 8 דקות עכשיו. משה, מה אתה אומר על היכולת שלך עד עכשיו? אני מבקש בלי בעיטות ארוכות, אני לא מצליח לעקוב אחרי הכדור. זה יהיה קילומטר. מה, תעשה משהו למצלמה, תבוא, משהו. שחר, מה שלך להגיד על היכולת הקבוצתית? הנה עוד גול. יאללה, בוא.